הסכנה בהכרזת פרזנטציה כזאת, שבה אני שם תמונות של אנשים ומקים חלק מהאנשים, שיש חלק מהאנשים שאני לא מקים ולא מדבר עליהם. אין בגדי הזכרת שמות אנשים מסוימים להגיד שאין אנשים אחרים שתורמים ועושים וכו' וכו'. ותעשו לי טובה, אל תעלבו מהפרזנטציה הזאת אלה שלא מוזכרים, כי רק במבט חטוף פה אני רואה כל כך הרבה אנשים אחרים שיכולתי להזכיר, אבל מה לעשות? הזמן קצר והאסוציאציה היא זאת שעובדת אצלי. אני מתחיל לעבוד ונשלפים השמות לאו דווקא בסדר נכון. אני בטוח שאם ג'וש היה מכין את הפרזנטציה הזאת, זה היה מאורגן יותר נכון. אבל זה אני וזה הסטייל. ואנחנו עוברים לעתיד. חשבתי איך הכי נכון לספר לכם על העתיד. בשנת 91, אני חושב שזה היה שנת 91, יצא לאקרנים סרט, מרכבות האש. מרכבות האש עוסק בשני רצים. רץ יהודי, סיפור אמיתי. רץ יהודי, רץ נוצרי. זה סרט על נחישות, סרט על דבקות במטרה, סרט על ניצחון. חשבתי שאין כמו המוזיקה המופלאה של ונגליס ללוות שיקופיות ששמנו על גבי הסרט כדי להדגים לכם איך אנחנו רואים את העתיד. ואם מישהו חושב שהמספרים שם או האמירות שם נראות מוגזמות, תחזרו רגע בזמן, תזכרו ב-$1,800 שעשינו בשנת 2006 כדי להבין שהקפיצה מאז לכאן הייתה בי פאר יותר גדולה מהקפיצה שאני מציג לכם עכשיו בסרט, שזה קפיצה משווי של 1.5 מיליארד לשווי של 10 מיליארד. אני ממש מרגיש חובה להודות שוב לשרון. אז אחרי שהראינו לכם את ההיסטוריה, ואחרי שסיפרנו לכם שאנחנו פה למרחקים ארוכים, הגיע הרגע שכולנו מצפים לו. מה הפעם? הפעם אנחנו הולכים לשלוח אתכם למרחקים ארוכים. תרימו את המסך. נדב, נדב, אתה יכול להגיע? בוא.
רבותיי, אופניים חשמליות, ממותגות קונדויט, חברה למרחקים ארוכים. תעשה נפיית מכאן. כן. נדב הציג לנו את העסקה המדהימה של אופניים חשמליות שממותגות קונדויט. אין לי מושג איך מפעילים אותם, אבל זה נראה טוב. תהנו. שלום חברים, אנחנו נשתדל לעשות את זה מאוד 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 זריז. כמה מילים על מה שהולך לקרות לנו מכאן עד לשם. אחרי זה יש עוד. אז ככה, אנחנו יורדים למטה, מקבלים אופניים. כל אחד קיבל SMS היום עם מספר, אם לא אמרו לו את המספר שלו. המספר שלכם זה המספר של האופניים, הוא מופיע על האופניים. האופניים מחכים לכם למטה. אתם יורדים באיזשהו, כמו שאתם יורדים מהאולם ונכנסים לאיזשהו שביל לכל האזור שהיה מוסתר קודם. בבקשה, לאט, בסבלנות, אתם 400 איש, זה המון אנשים, זה המון זוגות אופניים. לאט לאט, כל אחד יאתר להיכנס דרך השביל ולא דרך הכניסה הגדולה. כל אחד יאתר את האופניים שלו, יעמוד לידם, יסדר, גובה, כיסא, כל מה שצריך. יש מדריכים שיעזרו לכם לעשות את זה. ואנחנו יוצאים בנסיעה של 3 קילומטר לאגם ירוחם, שנמצא במורד, זה הרוב ירידה, אל תדאגו, הרוב ירידה. כשאתם נוסעים, יש שילוט בדרך, תוכלו לראות את השילוט, שאתם מגיעים לתוך הפארק, אתם נכנסים, ממשיכים עם השילוט, עד שתראו נקודות שכתוב עליהן, נקודות להחזרת אופניים. שם אתם מפקידים את האופניים שלכם, אתם תקבלו חזרה את הסליפ הזה הקטן מפה, והאופניים ואת הסליפ הזה אתם שומרים, ממשיכים לבלות וליהנות בפארק.